אהלן חברים וברוכים הבאים לקורס בניית וניהול אתרים בוויקס סטודיו. אני נועם גמליאל, ודרכי התחלתי כמעצב UI/UX ומפתח מערכות, וכבר למעלה מ4 שנים שאני חי ונושם את עולם בניית האתרים. במהלך השנים בניתי עשרות אתרים ותבניות מוכנות לעסקים, והיום אני מוסמך מטעם וויקס כמעצב מומחה לעבודה עם וויקס סטודיו, העורך החדש והמתקדם ביותר של וויקס. במהלך הקורס נבנה ביחד מקנבס ריק אתר מעוצב ומקצועי של ממש. הקורס מתאים לכולם, גם למי שמעולם לא בנה אתר, אבל זה ממש לא אומר שנסתפק רק בבסיס. אנחנו נלמד להתאים את האתר לכל סוגי המכשירים, נצלול אל הכלים המתקדמים ביותר שיש לוויקס סטודיו להציע לנו, נבנה אנימציות, תפסי הרשמה, ניהול לידים, ואפילו נקים אוטומציות מתקדמות שישדרגו את האתר. נלמד להקים חנות מחירות מלאה, נכניס מוצרים, ננהל קטגוריות, מלאי, משלוחים ותשלומים. אפילו נעסוק גם בקידום במנועי החיפוש, בנגישות, חיבור דומיין וכל מה שצריך לדעת בשביל שתצאו מפה עם אתר מקצועי לגמרי שאתם בניתם בעצמכם. המטרה שלי בקורס היא להעביר אליכם את כל הידע הפרקטי שצברתי בצורה הכי פשוטה, ברורה ומדויקת, כדי שתוכלו לבנות ולנהל את האתר שלכם בעצמכם, או אפילו להתחיל לבנות אתרים לאחרים. אז למה אתם מחכים?